ברוכים וברוכות המצטרפים לוובינר של מכון צוקרמן וסיינס אברוד. למי מכם שמצטרף לראשונה, הוובינרים הם חלק מפעילות רחבה שמפעילה עמותת סיינס אברוד לחיבור בין מדענים ישראלים בחו"ל וישראל. זהו הוובינר השלישי מתוך חמישה וובינרים בסדרה בדרך למעבדה המשוכללת שלי מפוסט-דוק בחו"ל למעבדה משלי בארץ, עצות זהב ממי שעשו את הדרך בהצלחה. אם טרם נרשמתם אלינו באתר, אתם מוזמנים להירשם גם לפעילות במרכזים שלנו, נשלח מיד לינק בתגובות. נמצאות איתנו היום לינה דשילטון, מנהלת תוכנית צוקרמן בישראל, דוקטור מיכל רמות, הדוברת המרכזית שלנו לערב, ודוקטור עירית מילר זמורה, מנהלת משותפת של סניף סיינס אברוד בסן פרנסיסקו, שתנחה את הערב מבחינה מקצועית. אתם מוזמנים במהלך הוובינר לרשום שאלות לדוברות בצ'אט. לינה, הבמה שלך. שלום לכולם וברוכים הבאים, תודה ליאת. שמי לינה דשילטון, אני מנכ"לית מכון צוקרמן בישראל, ואנחנו מאוד שמחים לחבור לסיינס אברוד בסדרת וובינרים חשובה זו. הערב מפגש שלישי בנושא ניהול פרויקטים, הגדרת יעדים, תכנון, ניהול זמן, מוטיבציה, ניהול סיכונים, וניהול עצמי. אני שמחה ומאוד גאה להציג את דוקטור מיכל רמות, ראש המעבדה לרשתות, התנהגויות ופלסטיות במוח האנושי. המעבדה נמצאת במחלקה לניורוביולוגיה במכון ויצמן לבדה. בסיום התיכון והשירות הצבאי החלה מיכל לימודי מתמטיקה באוניברסיטה העברית, במקביל לתוכנית רב-תחומית למצטיינים במדעי הרוח. בהמשך נחשפה לתוכנית לימודים של מדעי המוח והבינה והמשיכה במסלול ישיר לדוקטורט בניורוביולוגיה. מיכל קיבלה את התואר השלישי ב-2013, השלימה את הפוסט-דוקטורט במעבדה לחקר המוח במכון הלאומי האמריקאי לבריאות, NIH. הצטרפה לוויצמן בשנת 2020. קבוצת המחקר במעבדת רמות בוחנת את המנגנונים העצביים מאחורי היבטים שונים של קוגניציה, בדגש על הקשר בין רשתות גדולות במוח לבין התנהגויות מורכבות. המעבדה מפתחת טכניקת ניורופידבק חדשנית, במטרה להבין ברמת המחקר הבסיסי את הקשר הסיבתי ולא רק הקורלטיבי בין מוח להתנהגות. מיכל, אנחנו באמת מאוד שמחים שהצטרפת אלינו לתוכנית, מתוך 16 נשים, את בקבוצה מאוד מרשימה. מלווה אותנו בוובינר זה דוקטור עירית מילר זמורה. עירית היא בוגרת בית הספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב, ופוסט-דוקטורנטית בסן פרנסיסקו, UCSF. עירית מנהלת משותפת של הסניף המקומי של סיינס אברוד בסן פרנסיסקו, ואנו שמחים מאוד על התגבור. ובפידבק חיובי, אני עוברת לעיקר, מיכל, הבמה הווירטואלית כולה שלך. תודה. תודה רבה, לינה. אני מאוד שמחה להיות כאן. רגע, אני אנסה לשתף את הפרזנטציה שלי. אוקיי, אני חייבת להגיד שזה קצת מוזר לי לדבר על זה, כי אני מרגישה עדיין מאוד חדשה בנושא. אז כל מה שאני אחלוק איתכם זה מתוך הניסיון האישי שלי ומתוך דברים שחשבתי עליהם, והאמת שבמכון יש הרבה תמיכה ב-PIs צעירים, אז יש לנו כל מיני קורסים והשתלמויות ותוכניות מנהיגות ודברים כאלה, אז זה נושאים שיצא לי לחשוב עליהם הרבה מאוד, וליישם אותם בפועל רק זמן קצר יחסית, אז אני מקווה שיהיו כאן תובנות מעניינות בשבילכם. ושוב תודה רבה ללינה ולצוקרמן ולסיינס אברוד על הזכות להיות כאן, ו... אני אתחיל, אז אני אתחיל מהצגה קצרה, למרות שלינה כבר הציגה אותי, אבל זה נראה לי חשוב בהקשר הזה של ניהול פרויקטים, בגלל שזה דבר שבסופו של דבר הוא מאוד תלוי תחום, בהרבה מובנים. אז יש דברים שהם כלליים ותובנות שחלות בכל תחום, ויש דברים שהם יותר ספציפיים. אז אני אגיד קצת מאיפה אני באה, ואיזה סוג דברים אנחנו עושים. אז אני עשיתי דוקטורט בחישובית קצבית, באוניברסיטה העברית ובויצמן, ואז עשיתי פוסט-דוק ב-NIH, וזה היו שתי סביבות עבודה מאוד שונות, כי
במכון, זאת אומרת, הדוקטורט שלי הוא מהעברית, אבל בפועל אני עבדתי במכון ויצמן בקבוצה של רב מלאך, ובארץ באופן כללי הקבוצות הן מאוד, בעיקר סטודנטים, בעיקר סטודנטים לדוקטורט ומעט מאוד פוסטים. בעוד שמעבדות בחול, המעבדות מאוד מסתמכות על פוסטים. וזו סביבת עבודה מאוד שונה, והתפקיד של ה-PI בהם, אני חושבת, הוא גם שונה, והדרך שבה המעבדה מתנהלת וכל הניהול פרויקטים בהם הוא אחר. אז זה כבר הבדל אחד שהוא תלוי בסביבה שלכם. ואני PI במכון מאז אוגוסט 20, ויש לי כרגע שלושה מסטרנטים, ששניים מתוכם מסיימים ממש עכשיו ומשיכים לדוקטורט, ועוד שני דוקטורנטים ועוד MD-PhD שמצטרף אלינו, ועוד פוסט-דוקית אחת. וזאת, גם העניין הזה של הגודל של המעבדה הוא משהו שמאוד מאוד משנה בין תחומים, והוא משפיע מאוד על הכל, על ניהול זמן, על ניהול פרויקטים, על כל הדברים. אז שוב, כל מה שאני אומרת הוא רלוונטי אליי, וגם עוד דבר שאני אגיד, זה הכל מאוד, מאוד אישי. זאת אומרת, הסגנון הניהולי של כל אחד יכול להיות מאוד שונה, הוא משנה גם בהקשר של מי אתם ומה הסגנון הניהולי שלכם, וגם בהתאם לסביבה ומול מי נמצבים, ואפילו ברמה האישית של מי הסטודנטים. אז זה הכל דברים שצריך לקחת בחשבון. ואני מדבר על שני דברים עיקריים, שאני לא יודעת אם ההגדרה של ניהול פרויקטים הייתה מאוד רחבה, אז אני לקחתי את זה לכיוונים שמעניינים אותי. אחד זה איך אנחנו מנהלים את עצמנו ואת הזמן שלנו, שכאן יש את כל את כל הדברים שדיברנו עליהם, על איך מגדירים מטרות, ואיך מנהלים את הזמן, ואיך מנהלים סיכונים, ומה עם מוטיבציה. והדבר השני זה איך מנהלים את הפרויקטים של הסטודנטים. ובנוסף לכל הדברים שיש בניהול העצמי, שקיימים גם בניהול הפרויקטים של הסטודנטים, יש עוד דברים נוספים שצריך להתייחס אליהם, כמו איך מגדירים responsibilities, ואת הגבולות בין פרויקטים, איך עוזרים לסטודנטים להרגיש שהפרויקט הוא שלהם, איך מחברים בין מה שמעניין את הסטודנטים למה שמעניין אתכם, ואיך מנהלים את זה בגדול, איך עושים טיימליין, איך מנהלים ציפיות. אז אני אנסה לדבר על כל הדברים האלה. אחד הדברים הכי מרכזיים במעבר מפוסט-דוק ל-PI זה הריבוי פרויקטים. זאת אומרת, בתור פוסט-דוק בגדול יש פרויקט אחד שעובדים עליו, אולי שניים, אפילו נגיד שלושה במקביל שעובדים עליהם, אבל הפרויקטים מאוד מאוד ברורים. זאת אומרת, זה מאוד ברור מה אתם אמורים לעשות. יש לכם דבר אחד לעשות, יש לכם ניסוי, אולי שניים, הם מתקדמים בצורה די צפויה, הכל מאוד ברור. אחד הדברים הכי מבלבלים במעבר ל-PI זה פתאום ריבוי המשימות. כי זה לא רק שפתאום יש הרבה סטודנטים, ולכל סטודנט יש את הפרויקט אחד או שניים או שלושה שלו. גם יש עוד המון המון דברים אחרים שצריך לעשות. המון דברים אחרים שצריך לעשות. וזה קצת הזכיר לי, אז מדברים הרבה פעמים על המעבר להורות בין זה שאין ילדים פתאום, יש ילדים שזה תמיד מאוד קשה, אבל מה שלי היה הכי קשה זה מעבר מילד אחד לשניים, כי פתאום בילד אחד בסדר, כאילו ילד אחת, אז זה היה בסדר, אני ידעתי מה אני עושה, כאילו בסדר קשה, לתמרן, בית, עבודה, סבב, אבל כשנהייתה אז נהייתה ואני יודעת מה אני עושה, ואז פתאום יש שני ילדים, ועכשיו השני ילדים הם רוצים דברים במקביל, וצריך לחלק את הקשב ביניהם, וזה נורא מסובך, ולהיות PI זה כמו זה, אבל על סטרואידים, כי יש את כל הסטודנטים, כולם דורשים דברים, ולכל אחד יש את פרויקט שלו, ואני זוכרת בתור פוסטית, גם שלא לגמרי הבנתי מה PI עושה, מה הם עושים, אנחנו עושים את כל העבודה, מה הם עושים בכלל, וגם שהייתי מדברת איתם, נגיד, גם בדוקטורט וגם בפוסט, היינו מדברים על משהו שקשור לפרויקט, והיינו מחליטים משהו, ואז היינו נפגשים אחרי שבוע והם לא זכרו מה דיברנו. זה השתגעת מזה, איך הם לא זוכרים, אנחנו הרגע דיברנו על זה. אז כשיש לך 20 פרויקטים שאתה אחראי עליהם, אז אתה לא זוכר את כל הדברים שדיברת עם כל הסטודנטים. וזה לדעתי ההבדל הכי משמעותי במעבר הזה, שפתאום זה לא פרויקט אחד שצריך, כי גם בפרויקט אחד כל הדברים האלה חשובים, נכון? צריך להגדיר מטרות ולנהל זמן, אבל העניין הזה עם המון המון פרויקטים, זה ממש המעבר הכי חד בין פוסט-דוק ל-PI מבחינתי. אוקיי, אז נתחיל מאיך מנהלים את עצמנו. אז הדבר הראשון זה להגדיר מטרות, וכמו שאמרתי, זה קשה בגלל שיש המון המון פרויקטים והמון מטרות,
אז אני חושבת שעוזר לחשוב על זה בכל מיני טווחי זמן, של מי הקצר עד הארוך, אבל בעצם הפוך, בעצם מי הארוך לקצר. זאת אומרת, איפה אתם רואים את המעבדה עוד 5-10 שנים? מה אתם צריכים בשביל קביעות? מה אתם רוצים להשיג בשנה הקרובה? מה המטרות בחודש ובשבוע האחרון? וכל הזמן, וכל הדברים האלה, גם המטרות היותר קצרות טווח, צריך לחשוב עליהם כל הזמן במסגרת של ה-big picture, של מה, לאן המעבדה הולכת. וזה קשה לפעמים כשיש, זה מושכים להרבה כיוונים, אז צריך כל הזמן לשמור את התמונה הגדולה בראש. ואז צריך לעשות תוכנית, איך מגיעים, אז יודעים את היעדים הגדולים, וזה מסובך בגלל שהרבה פעמים היעדים הגדולים הם מאוד מאוד גדולים, וקשה לפעמים להבין איך בדיוק מגיעים לשם. אז תכף אני אדבר על איך עושים תוכנית, אבל לפני זה רק רציתי להגיד עוד דבר אחד, שאסור לקחת יותר מדי דברים. זאת אומרת, יש אחד הדברים שקורים בתור PI, זה שמציעים המון הצעות. פתאום המון אנשים פונים אליכם. אתם כאילו פתאום זה, אתם אנשים חשובים, יש לכם כוח והשפעה, ואנשים פונים אליכם ומציעים לכם הצעות לפרויקטים, הצעות לשתפי פעולה, המון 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 הצעות. והרבה פעמים ההצעות נורא קוסמות, אז דברים שבא לכם לעשות. וזה נראה כאילו, כן, זה נחמד, ונעשה גם את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה. והזמן הוא סופי והוא קצר, והכל לוקח הרבה יותר זמן ממה שחושבים, וצריך לשים לב, כשאומרים כן למשהו, אז שזה לא עוד משהו שעושים, זה על חשבון משהו אחר. אז צריך לזכור את זה כשמחליטים איזה פרויקטים לקחת. אוקיי, עכשיו זה, אמרתי שהיו לנו כל מיני סדנות ניהול כאלה, אז זה מתוך הסדנה, של מה זה goal טוב, מה זה, מה זה יעד טוב. ואז יש לזה כמובן אקרונים, כי לכל יש אקרונים, ויעדים טובים הם smarties. אז smarties הם specific, זאת אומרת, צריך להיות משהו שאפשר להגדיר אותו בצורה טובה, measurable, שאפשר למדוד אותו, סליחה, אני התנצלתי קודם שאני מצוננת ואני אולי אעבד את הכל, אז אני אשתתה תוך כדי. Action oriented, זאת אומרת שאפשר לשבור את זה לדברים שצריך לעשות. זאת אומרת, מה אנחנו עושים עכשיו כדי להשיג את היעד הזה. זה צריך להיות מין צ'אנקים כאלה. Realistic, זה אומר מצד אחד משהו שאפשר להשיג, ומצד שני גם לא משהו קל מדי, שהוא טריוויאלי, כן? משהו שהוא מאתגר והוא מעניין, אבל שהוא בר השגה. time-based שיש לו התחלה וסיום, יש דדליינים שנדבר הרבה על דדליינים, integrated שהוא משולב בתוך היעדים הגדולים, בתוך הסיפור הכולל של מה המעבדה עושה, סליחה, essential שהוא חיוני באמת, שצריך אותו, זה לא משהו שמצאתם שצריך, ושהוא מוגדר. smarties, נהדר. זה נראה לי משהו שכולם מכירים, אני צריכה לקבוע יעד, אני אכתוב פרק אחד כל שבוע. אבל יש לי עכשיו את כל השבוע לעשות את זה, אז בינתיים אני אעשה דברים אחרים, ואז נגמר הזמן, זה בסדר, אבל אם עכשיו אני אכתוב שני פרקים, או שלושה פרקים, או ארבעה פרקים, או חמישה פרקים, אז בעצם אני עדיין on track. אז זה משהו שצריך להיזהר ממנו. אם קובעים יעדים וקובעים להם זמן, אז כדאי מאוד לנסות לעמוד בזמן הזה. אז איך עומדים בזמן? אוקיי, אז איך מנהלים זמן? זה גם עוד משהו מתוך הסדנה, שזה היה מעניין לחשוב על זה ככה, כי אף פעם לא חשבתי על זה בדיוק ככה, ויש לי הערות, אני לא מסכימה לגמרי עם הציור הזה כאן, אבל זה כן נראה לי framework טוב לחשוב על הזמן. זה נקרא Eisenhower Principle, וזו דרך לחלק משימות דברים שהם לפי חשיבות ולפי דחיפות. אז מצד אחד יש דברים שהם גם חשובים וגם דחופים. יש דברים שהם חשובים אבל לא דחופים. זה הדברים כאן ב-B quadrant, אנחנו נדבר עליהם תכף. יש דברים שהם דחופים אבל לא חשובים, ויש דברים שהם לא דחופים ולא חשובים. עכשיו, מה שבעיקר מציק לי כאן זה, והמסקנה מכאן זה שאנחנו נוטים לבלבל דברים דחופים עם חשובים.
שאנחנו נוטים להשקיע יותר מדי זמן בדברים האלה, שהם חשובים אבל לא דחופים, שהם דחופים אבל לא חשובים, כי יש מין תחושה כזאת שחייבים לעשות אותם. אבל בעצם, אני חושבת ששני אלה הם סוג של waste of time. זאת אומרת, הדברים, צריך לזהות את הדברים שהם לא חשובים, בלי קשר לכמה הם דחופים, ואותם צריך לנסות או לא לעשות, כאילו פשוט להיפטר מהם, או לתת למישהו אחר לעשות. אם זה דברים שבכל זאת הם קצת חשובים, אתם רוצים שהם יעשו, אז לנסות to delegate, מה שנקרא, לתת למישהו אחר לעשות אותם. אבל הדברים האלה, שהם חשובים אבל לא דחופים, יכולים לקרות להם אחד משני דברים. או שלא תעשו אותם, ואז הם יהפכו להיות דחופים, ומתי שהם יהפכו להיות דחופים. או שהם אף פעם לא יהפכו להיות דחופים. כי זה דברים שאין להם איזשהו דדליין אינרנטי, אבל הם עדיין חשובים. ואז הם פשוט אף פעם לא יעשו, כי אם הם מתרכזים תמיד רק בלעשות את הדברים הדחופים, אם כל הזמן נמצאים במין מצב כזה של אין זמן, אין זמן, אין זמן, חייבים להספיק, אז עושים רק את הדברים שהם דחופים, כי יש זמן לעשות רק את הדברים הדחופים. ואז הדברים האלה הרבה פעמים לא נעשים בכלל. והדברים האלה יכולים להיות דברים שהם בעצם ממש חשובים, כי שהם הלב של העשייה המדעית. לחשוב על פרויקט חדש, לתכנן אותו ממש טוב. לכתוב איזה מאמר דעה שמסכם את מה שאתם חושבים על התחום. לקרוא על תחום חדש, כן? כל הדברים האלה שהם לא, אין להם איזשהו דדליין, והם נוטים להידחק. אז זה הדברים שצריך לדאוג שלא ידחקו החוצה, כי אנחנו רוצים לעשות אותם. זה הרבה פעמים דברים שהם באמת בלב העשייה המדעית. אז מה עושים? איך בכל זאת מגיעים לעשות את הדברים האלה שהם ה-B-tasks האלה? אז אני אגיד קצת מה עוזר לי לעשות אותם. אז הדבר שהכי עוזר לי, תמיד בהכל, זה לקבוע דדליין אפקטיבי. אם למשהו אין דדליין, אני נראה לי משל עצמו, אפילו אם יש לו דדליין אבל הוא רחוק, אז אני יכולה לקבוע דדליין אפקטיבי. זה אני חייבת להספיק את סוף סוכות. למה? אני חייבת להספיק את זה עד סוף סוכות. כי חייבים, אין ברירה, אז חייב להיגמר עד סוף סוכות. ואם אפשר להמציא סיבה יותר משכנעת למה זה חייב להיגמר עד סוף סוכות, אז זה בסדר. אבל זה מאוד באמת דברים שאין להם דדליין, הם אף פעם לא מגיעים אליהם. אז חייבים לקבוע איזשהו דדליין אפקטיבי כזה. עוד דבר שיכול לעזור זה להתחייב למישהו של לעשות את זה. אני אומרת למישהו שאני הולכת לעשות את זה. עכשיו, לא באמת אני חייבת לעשות את זה רק כי אמרתי למישהו, אבל זה מייצר איזושהי מוטיבציה, שזה גם משהו שנגיע אליו, זה מייצר איזושהי תחושת מחויבות. באמת לעשות את הדבר הזה, כי התחייבתי למישהו שאני הולך לעשות את זה. עוד דבר שמאוד עזר זה אם יש משהו גדול, לנסות לשבור אותו לחתיכות קטנות, ולעשות דדליינים מאוד קצרי טווח, כאילו מה אני רוצה להספיק היום? היום אני רק אעשה את זה, מה אני עושה השבוע? השבוע אני רק אעשה את זה. אבל עדיין, וזה יכול להיות משהו שהוא קל, קל לעשות את זה, קל להגיע להסדר הזה, אבל אם זה עדיין מתקדם, ובסוף כשמתחילים לעשות משהו, אז לפעמים אפילו מצליחים לעשות יותר, כי נכנסים איזשהו שוונג, ומצליחים לעשות יותר אפילו ממה שהתכוונו, התחייבנו. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, במיוחד ל-B-tasks האלה, זה להקדיש להם זמן ייעודי להם. להגיד, עכשיו, בין היום, בין 1-5, אני עובדת על, אני קוראת מאמרים על הנושא החדש הזה שמעניין אותי. ואם סטודנטים היום מדבר איתי, אני אומרת להם שאין לי זמן. כי זה, עכשיו, זה לא מין זמן שאם אני לא עושה שום דבר אחר, אני אעשה את זה. זה הזמן שאני מקדישה לפרויקט הזה שאני רוצה לעשות. זה מאוד קשה לעשות את זה, כי אפילו לקבוע זמן ביומן, שזה יהיה כאילו בזי ביומן. זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה, אבל ברגע שמתרגלים זה מאוד עוזר. והדבר שאני הכי אוהבת זה דחיינות יעילה. אם יש משהו שאני ממש לא רוצה לעשות, אז אני מוצא דברים שאני קצת פחות רוצה לעשות, לא רוצה לעשות, אבל הם עדיין חשובים, ואז אני עושה אותם. אז במקום אם יש משהו שאני מאוד לא רוצה לעשות, ללכת לבחות בחלל, או לשתות קפה, אז אני מוצאת משהו שאני קצת פחות לא רוצה לעשות, וככה מתקדמים לאט לאט. יש שאלות בינתיים על כל הנושאים האלה?
יש לי שאלה בתור טיפוס שהוא deadline derived, או כאילו זה מה שמניע אותי. אז את מדברת פה באמת על כל מיני, איך לעשות את זה, אבל האם יש לך איזו דוגמה מוחשית, האם את משתמשת באיזושהי אפליקציה לקבוע לך את היומן, או אותו אדם, נגיד היום, בתור דברים שאני יודעת שאני, נגיד, לא כל כך רוצה לעשות, אבל אני חייבת לעשות, אז אני אומר ל-PI שלי, בתור פוסטית, אני אכתוב, טוב למשהו, ואז אני אתן דדליין, וזה נותן לי את המוטיבציה לעבוד. איך את עושה את זה בתור PI? מי הוא אותו אדם שככה את מרגישה שאיתו את יכולה לדבר, וזה גם יהיה דדליין שהוא, כאילו, אם אני אומר את זה לבן זוגי או לילדים שלי, אולי זה פחות דדליין שאני אחשוב עליו כמשהו מאוד ככה חקוק בסלע. אז יש, זה תלוי מאוד במה הדבר הזה שמנסה לא לעשות, או שאת רוצה לעשות אבל פשוט אין לך זמן, כי אם זה באמת נגיד לשבת לקרוא, אז מאוד קשה ליצור מחויבות בצורה שאת מדברת עליה. אבל אם זה למשל לכתוב גרנט והדדליין שלו הוא רחוק, ואני רוצה, ואני אומרת אני לא חייבת לעשות את זה עכשיו, אני יכולה לעשות את זה גם עוד חודש, ואני יודעת שעוד חודש זה פתאום יהפוך להיות A-task הזה, והוא יהיה נורא נורא דחוף וזה ילחיץ אותי, אז אני כן רוצה לעשות את זה עכשיו. אז זה אני יכולה להגיד למישהו שאני מתכננת לו לשלוח את הגרנט כדי שהוא יקרא, אני יכולה להגיד לו, אני הולכת לשלוח לך את זה עד יום שישי. עכשיו, אני לא באמת באמת חייבת לשלוח עד יום שישי, כן? אבל זה עדיין יוצר איזושהי תחושת מחויבות. אז זה קצת הנקודה השנייה של להתחייב לחבר. אז להתחייב לחבר יכול להיות גם יותר אמורפי. זאת אומרת, היה איזה משהו שרציתי מאוד לעשות, וכל הזמן לא הגעתי לזה, כי זה לא היה דחוף בשום צורה, ולא היה לי זמן לזה. ואז קבעתי עם חברה, סתם חברה, בתחום שונה לחלוטין, כאילו פייה היית גם במכון, ובתחום אחר לגמרי, ואמרתי לה, היום אחר הצהריים, אני הולכת לעבוד על הדבר הזה. תשאלי אותי אם עשיתי את זה. ואז, שוב פעם, אז עשיתי את זה פעמיים, ופעם אחת זה לא עבד, ופעם אחת זה כן עבד. אז זה דברים שהם לא תמיד, לא תמיד זה עובד, אבל הרבה פעמים זה כן עובד, וזה בטוח יותר עובד מאשר לא לעשות כלום. ולגבי משהו יותר כללי, איך שנראה היום שלך, או איך שאת בודקת את הצ'אנקים האלו, האם יש לך איזושהי אפליקציה שאת משתמשת בה לניהול משימות, או שזה פשוט רק ביומן? אז אני משתמשת ביומן, אני מאוד אוהבת היומן של גוגל, אני שמה בו הכל, זה למעשה בסלייד הבא, על productivity tips כלליים, אז יש לי שאני גם את זה. אז אחד הדברים שאפשר לעשות, שמאוד ממליצים לעשות, האמת שאני לא הצלחתי לעשות את זה, זה לנסות לקבוע את הפגישות לזמנים מסוימים או לימים מסוימים, שזה לא יהיה פרוס באופן רנדומלי על פני כל השבוע. זה מאוד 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 קל שכל השבוע יתפס מאוד מהר עם פגישות, גם עם סטודנטים, גם בוועדות, גם כאילו הכל, הזמן נתפס מאוד מאוד מהר. אז ההמלצה היא שיהיו ימים או נגיד יום שאין בו פגישות, נגיד, או שכל הפגישות הן רק בבוקר, או כל הפגישות הן רק, וזה גם תלוי בך, נגיד, אם את יודעת שאת מאוד פרודוקטיבית בבוקר, אז אל תקביעי פגישות בבוקר, תקביעי פגישות רק אחר הצהריים. אם את יודעת שאת בבוקר את לא מסוגלת לחשוב עד 12, אז תקביעי פגישות לבוקר. אני מנסה קצת לעשות זה, אבל האמת שזה לא עובד לי כל כך טוב. זה גם לא מתאים לסגנון שלי, של האינטראקציה עם סטודנטים, שהוא נותן לי יותר ויותר ספונטני, אבל זה כן נראה לי טיפ שהוא יכול לעזור להרבה אנשים. עוד דבר זה לנסות לשים לב כמה זמן משקיעים בכל המסביב, בכל מה שנקרא service, בקומיטיז ובלעשות reviews ובלתת הרצאות ובכל הסרוויס הכללי כזה, שמצד אחד זה מאוד חשוב וטוב לעשות את זה, ומצד שני צריך להיזהר לא להישאב לזה יותר מדי. אני מאוד אוהבת יומנים, אני יודעת שיש כל מיני אפליקציות לניהול זמן, אני לא אוהבת כשהזמן שלי יותר מדי מנוהל, כאילו קשה לי עם זה, אבל יש אנשים שזה כן מאוד עוזר להם, אבל האמת שגם ביומן אפשר לקבוע יעדים מאוד ברורים, למה קורה מתי, שזה אני עושה לפעמים. ועוד דבר שמאוד מאוד עוזר לי זה to-do lists כאלה, שזה משהו שהתחלתי לעשות רק לאחרונה, אבל זה קשור גם לריבוי משימות. כשיש כל כך הרבה משימות, זה מאוד קל להיות overwhelmed, ולא יודעת מאיפה להתחיל, ולהרגיש שבחיים
לא תספיקי לעשות הכל. זה מאוד מאוד עוזר שיש רשימה מסודרת של בדיוק מה צריך לקרות ומתי. ואז לפי זה, ואז חוזרים למייקינג פלן, להחליט מה הולך לקרות. זאת אומרת, יש לי אלה שלושה דברים שחייבים לקרות השבוע. בסדר, אבל זה שלושה דברים. אני יודעת בערך כמה זמן כל דבר ייקח, אז אני מתכננת לי מתי אני אעשה אותם, ואני דואגת שהדברים האלה שחייבים לקרות השבוע, הם באמת יקרו. ואני מנסה, חוץ בשבועות מאוד מאוד עמוסים, אני מנסה שהם לא יקחו את כל הזמן של השבוע, שחוץ מזה יישאר עוד זמן שהוא ה-protected time הזה, שהוא זמן שאני יכולה לעשות בדברים אחרים. אבל ה-to-do list זה מאוד זו, אני משתמשת סתם ב-keep, כי זה נוח וזה מסונכן על פני כל האפליקציות, אבל זה משהו ששינה לי קצת את איך שאני מארגנת את הזמן שלי. עם דדליינים, עם מתי כל דבר צריך לקרות. זהו, עוד שאלות על הנושא הזה, לפני שאני עוברת? כן, יש עוד עוד שאלה לגבי קביעת דדליין בצורה אפקטיבית, או איך את יכולה... משהו, איך מתנהל באמת אותה החלטה לגבי דדליינים שיהיו ריאליים, שהם לא יהיו יותר מדי צפופים, לא יותר מדי רחוקים, זה חלק אחד. ודבר שני, איך את ממליצה אולי לקבל הערכה נכונה של הזמן, כמה את משקיעה נגיד בפרויקט מסוים, או החלוקה הזו של באמת מה שדיברת עליו, יש לך המון, כאילו יש KPI, יש המון ועדות, יש עבודה על גרנטים, האם יש לך איזשהו רעיון כללי לחלוקה או מחשבה, מה נכון להקדיש לכל דבר בזמן מסוים, נגיד שהוא יחסית... לא בפיקים. אז לגבי החלק הראשון של איך קובעים את הדדליין ואיך מעריכים כמה זמן דברים ייקחו, זה קצת עניין של ניסיון. אז בהתחלה זה פחות מדייקים, אבל צריך כזה to update את הערכות תוך כדי, זאת אומרת, אחרי שלומדים. ובסוף, עכשיו יש לי הערכה מאוד טובה של רוב הדברים כמה זמן זה ייקח, זה לא תמיד בדיוק נכון, וזה גם מאוד תלוי כמה, אם אני בדיוק מאוד מרוכזת או... מצוינת ומרגישה טוב, וזה דברים לוקחים יותר זמן, אבל עדיין יש כן הערכה של כמה זמן דברים יקרו שהיא יחסית סבירה, אז זה פשוט עניין של ניסיון נרכש, וזה לא לוקח המון זמן כדי לבנות את הניסיון הזה. והחלק השני של איך יודעים כמה זמן, גם איך עוקבים אחרי כמה זמן, כי זה גם משהו שהוא, לפעמים מרגישים שהשקענו הרבה זמן במשהו, וזה בעצם לא נכון, או שלא השקענו הרבה זמן במשהו, ובעצם כן השקענו בו הרבה זמן. אז זה חלק אחד, וחלק שני זה כמה זמן צריך להשקיע. אז לגבי כמה זמן צריך להשקיע, זה נראה לי מאוד משתנה ממקום למקום. גם למשל, אז במכון אנחנו בקושי מלמדים. אז תלוי, יש אנשים שמלמדים יותר. אני בשנתיים האלה לימדתי רק, אפילו לא קורס, זאת אומרת, רק נתתי כמה הרצאות בקורסים גדולים אחרים. אז זה גם משהו שהוא מאוד מאוד משנה את הניהול זמן. זאת אומרת, אם צריך גם ללמד, אז זה מאוד משפיע על חלוקת הזמן הנותר. וכשמלמדים, כשבונים קורס, זה לוקח, להעביר את הקורס לוקח איקס זמן, לבנות את הקורס לוקח הרבה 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 יותר זמן. זה אני יודעת אפילו רק מהמעט הרצאות שהייתי צריכה לבנות. אז זה גם משנה קצת השיקולים של כמה זמן משקיעים בדברים אחרים. נגיד, ל-PIs צעירים שגם מלמדים, הייתי אומרת, לנסות להשקיע כמה שפחות בדברים האחרים. זאת אומרת, אני חושבת, נגיד ריוויינג נראה לי בגדול מאוד חשוב, אבל אני עדיין, עכשיו אני מנסה לעשות כמה שפחות, ואני עושה רק לדברים שהם מעניינים אותי, או בז'ורנלים שהם חשובים לי. ומתוך הנחה שאחר כך, כשאני אהיה גם טיפה יותר מובססת, וגם יהיה לי המעבדה תרוץ יותר קצת בעצמה, אז אני אחזיר יותר. ריוויינג של גרנטס, לעומת זאת, אני כמעט תמיד עושה. כי זה משהו שהוא חשוב גם בשבילי. כי זה, לומדים מזה המון, מלעשות ריוויוז לגרנטס אחרים. אז יש, וכל אחד צריך למצוא גם את ה... זה, גם יש בזה אלמנט אישי, כי זה תלוי כמה את סובלת מכל אחד מהדברים האלה, וכמה את נהנית מכל אחד מהדברים האלה. אז זה קשה להגיד כמה בדיוק. אבל כן הייתי ממליצה, ממש פעם בכמה זמן לחשב כמה זמן השקעתם במשהו. זאת אומרת, כמה פגישות, לוועדה הזאת, כמה פגישות היו לה? כמה זמן לקחו כל הפגישות האלה, כמה התכתבויות היו מסביב, וכמה זמן זה לקח, ממש לנסות להעריך
כמה, ברוטו כזה, כמה זמן מושקע בכל אחד מהדברים האלה, כי לפעמים לזה אין לנו הערכה טובה. בהמשך לזה אולי, רק נקודה, האם יש לך גם אולי טיפ, ואולי זה יבוא יותר מאוחר, התחלתי עם זה גם, לגבולות, בעצם איפה אני אומרת, אוקיי, רגע, זה היה יותר מדי זמן, או הוועדה הזו לוקחת קצת יותר ממה שחשבתי, איפה הגבולות שלך, כמו שאמרת, כרגע את לא עושה ריוויים בתחומים שלא מעניינים אותך, כאילו איך את יודעת מתי לשים את הגבול הזה? אני חושבת שזה גם משהו שמבינים אישית, זאת אומרת, אם את מרגישה שזה שואב לך זמן, וזה כבר ממש משהו שאת כזה dreading לעשות, אז זה זמן טוב לשים גבול. וגם כי יש הרבה שיקולים, שיקולים פוליטיים, שיקולים זה, יש דברים שיותר קל להגיד להם לא, יש דברים שיותר קשה להגיד להם לא. זה גם מאוד טוב להתייעץ עם אנשים יותר בכירים, על איך זה נתפס, להגיד לא או לא להגיד לא לדבר הספציפי הזה, כמה הדבר הזה באמת מקדם אותך או לא מקדם אותך, ולנסות לצמצם למינימום את הדברים שלא מקדמים, לא מקדמים אותך, ולא חשובים לך אישית, ולא מסמכים אותך. אז, וזה משהו שבשביל זה מאוד חשוב איזשהו מנטור, יותר בכיר מהמחלקה או מהפקולטה, זה דברים שאפשר מאוד לעזר בהם באנשים. אז לגבי ניהול סיכונים, זה גם משהו שהוא מורפי כזה, וכל אחד צריך למצוא קצת את הבלנס שלו. מצד אחד אנחנו רוצים לעשות מדע פורץ דרך, ואנחנו לא רוצים רק לדשדש בעוד מה שנקרא incremental, זה שאנחנו עושים עוד דבר עוד דבר, רוצים לעשות דברים שהם מעניינים, והדברים שהם מעניינים הרבה פעמים high risk. אבל מצד שני צריך לאזן את זה עם דברים שאנחנו יודעים שכן יעבדו, בגלל שבסופו של דבר צריך שהמעבדה תהיה פרודוקטיבית. אז צריך למצוא את האיזון הזה בין פרויקטים שהם מרגשים ומסוכנים, לבין פרויקטים שהם אולי פחות מרגשים, אבל הם סיכוי מאוד מאוד גבוה שהם יעבדו. והריסק הזה הוא צריך להיות מאוזן פר סטודנט, כי אנחנו לא רק אחראים על עצמנו, אנחנו אחראים גם על הסטודנטים ועל הקריירות שלהם. אז אי אפשר שיהיה סטודנט אחד שיהיו לו את כל הפרויקטים הכי היי ריסק. כי אם אף אחד מהם לא יצליח, אז הוא בסוף יצא בלי דוקטורט. אז האיזון הזה צריך לעשות ברמת הסטודנט, של מי מנהל מה. עוד דבר שאני ממליצה, זה למרות שזה לוקח זמן, פיילוטינג זה מאוד מאוד חשוב. אז אם יש, זה גם, יכול להיות שזה תלוי תחום, יכול להיות שתחום שזה פחות רלוונטי ויותר רלוונטי, אצלי בתחום זה מאוד מאוד רלוונטי. בהשקעה יחסית קטנה, אפשר להריץ פיילוט קטן ואז לתקן, ולפני שעושים את הניסוי הגדול. וזה כאילו השקעת זמן עכשיו, אבל זה יכול לחסוך כל כך הרבה זמן בהמשך. וזה משהו שהוא בהחלט שווה את הקצאת הזמן שלו. זה הנושא שהוא הכי אישי, אני חושבת, ברמת כמה את risk averse לעומת risk loving, אז קשה לי להגיד על זה עוד יותר מדי. מוטיבציה זה אחד הנושאים המרכזיים. מוטיבציה זה מאוד, זה מצד אחד, יש הרבה, אני חושבת שעכשיו במכון יש, אני יודעת שגם בכמה אוניברסיטאות אחרות יש, מאוד מתייחסים לזה. אז, ויש הרבה דברים שמנסים לעזור ל-PI הצעיר, כי זה באמת תקופה שהיא יכולה להיות מאוד מלחיצה. וקל לאבד בתוך כל הים פרויקטים, והרבה אחריות, אז יש coaching services, קואוצ'רים, שיכולים מאוד מאוד לעזור, האמת שאני עוד לא השתמשתי, כי אני שמרת את זה איזשהו קרייסיס שאולי יבוא, אולי לא יבוא, אני מקווה שלא, אבל כל מי שאני מכירה שהשתמש בקואוצ'רים של המכון לפחות, אז כולם נורא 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 מרוצים. זה גם משהו שיכול לעזור עם המוטיבציה, זאת אומרת, כשמרגישים עבודים, כשמרגישים שהכל יותר מדי, זה יכול מאוד מאוד לעשות סדר, וזה גם יכול לעזור, הם מאוד טובים בלעזור בלנהל זמן למשל, ויש להם הרבה טיפים מאוד פרקטיים לגבי ניהול פרויקטים. אז זה משהו שמאוד כדאי לבדוק עם מציעים, ואם יש ומרגישים צורך, אז לקחת. אז זה קצת חוזר לנקודה שאמרתי קודם, צריך למצוא מנטורים שסומכים עליהם. גם בשביל להתלונן להם קצת,
ולפרוק, וגם כי הם יכולים מאוד לעזור בכל מיני נקודות שמרגישים תקועים, כל מיני נקודות שלא יודעים מה לעשות, שיש מין החלטה שמרגישה גורלית ולא יודעים איך להחליט. אז מנטורינג זה מאוד מאוד עוזרים, ומהצד השני זה לא בדיוק מנטורים, אבל יש קבוצות אמיתים. עכשיו, לפעמים זה ממש משהו מסודר, נגיד במכון יש קבוצות אמיתים מסודרות, אז היה לנו את הסדנת מנהיגות הזאת, ומתוך הסדנת מנהיגות יצרו מין קבוצת אמיתים של מי שהיה בסדנה, ואנחנו נפגשים פעם בחודש, ומדברים על הבעיות שלנו. וזה נורא עוזר להרגיש שאנחנו לא לבד, הבעיות בדרך כלל בדיוק אותם בעיות של כולם, גם זה עוזר פרקטית לחשוב על איך פותרים דברים, וגם התחושה הזאת של שאנחנו לא לבד, זה מאוד עוזר, וגם אם אין איזה משהו פורמלי כזה של קבוצת אמיתים, אז אפילו סתם אמיתים. זה נורא, לפעמים צריך פשוט לשבת עם קפה, עם מישהו, ולקטר על משהו שקרה. אבל זה הכל מין מניעה. אבל חוץ מזה, הייתי אומרת, הדבר הכי חשוב זה לא לקחת פרויקטים שלא מרגשים אותך. כי זה הדבר שהוא באמת הפריבילגיה שלנו באקדמיה. אז ויתרנו, חלקנו לפחות, על כסף יותר גדול שהיינו יכולים להרוויח חוץ, ואנחנו כאן במסגרת שאחד היתרונות הבולטים שלה זה שאנחנו לא צריכים לעשות דברים שאנחנו לא רוצים. אנחנו יכולים לעשות בדיוק מה שאנחנו רוצים. ולפעמים בתור PI צעיר שוכחים את זה. אנחנו שוכחים, כאילו מרגישים נורא לחוצים מכל הכיוונים, לעשות דברים בצורה מסוימת, ולא חייבים. אפשר לעשות פרויקטים שאתם רוצים לעשות. וצריך להיות ריאליים לגבי מה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות ומה אפשר להשיג ומה אי אפשר להשיג, ובכל זאת צריך לחשוב לאן המעבדה מתקדמת ומה, לאן רוצים לקחת אותה, כי אנחנו מנהיגים את כל הקבוצה הזאת, זה גם תחושת אחריות לגבי הסטודנטים. אבל הדבר העיקרי שאני חושבת שצריך לזכור כאן, זה שאנחנו כן כאן ליהנות, אנחנו כן באנו ליהנות, כי אם לא היינו באים ליהנות, אז היינו הולכים לתעשייה ומרוויחים יותר כסף, אנחנו באנו לאקדמיה כדי ליהנות. אז צריך להרשות לעצמנו זמן לעשות דברים שאנחנו כן נהנים מהם. אפילו אם זה לא מתאים למה שאמרתי על האובג'קטיבס ואיך גוזרים מהם את הניהול זמן ולא. ואם יש כזאת סתירה בין הדברים שאנחנו רוצים לעשות לדברים שאנחנו אמורים לעשות לפי האובג'קטיבס שהגדרנו, אז אולי צריך לחשוב מחדש על האובג'קטיבס קצת. כי באמת אני חושבת שאנחנו לא ברט-ריס. כאילו זה, האקדמיה היא קצת יציאה מהרט-ריס, נכון? ואנחנו, אם זה סבל, אז אנחנו עושים משהו לא נכון. זהו, אז זה היה החלק הזה, ועכשיו אני מדברת קצת על הסטודנטים, אבל לפני שאני מדברת על הסטודנטים, יש שאלות? כרגע זה לא, אבל יכול להיות אולי בעצם משעה אישית, במחשבה להיות מלכה באקדמיה הישראלית, איך את רואה את זה, או איך את נגיד, יכולה לתת אולי דוגמה קצת יותר מוחשית לשנה, לכמה חודשים או השנה הראשונה שלה, שבאמת מגיעים, כאילו, או כל מעניין, ואנחנו יוצאים לפוסט ובעצם עושים את הקשרים שלנו ויוצרים במעבר הזה בעצם למעבדה שלך ולניהול שלך בין החלוקה הזו, וכמה זמן לקח לך להבין את החלוקה הזו, ולדעת, אוקיי, ולמצוא את הנקודות האלו ואת הבאלנס הזה. בעצם שהוא הכי חשוב אותו להמשך המוטיבציה לחקור, לא, כן. כאילו, לא להישבר באמצע. אז השנה הראשונה, ואני חושבת שזה נכון כללית לכולם, היא שנה מאוד, מאוד מבולגנת, כי לא, קורים המון דברים ולא קורה כלום. אז בונים את המעבדה, הרבה פעמים פיזית בונים את המעבדה, ואין כל כך איפה לעבוד. כי כמובן ששום דבר לא קורה עד שלא, נגיד לי היו תוכניות מאושרות למעבדה כמעט שנה לפני שהגעתי, כי קיבלתי את הצעת עבודה ואז באתי שנה אחר כך, ולמרות זה שום דבר לא התחיל לקרות בפועל עד שלא נחתתי בארץ, והתקשרתי להגיד שמה קורה ואיפה המעבדה שלי. אז אין סביבה פיזית הרבה פעמים לעבוד בה, הסטודנטים בהתחלה יש רק אולי אחד, שניים, או בכלל לא, או כמה, אבל אין, כאילו עוד מאוד קשה לעבוד איתם, הרבה מהם הם רק מתחילים, ולוקח המון זמן לבנות מומנטום.
אז השנה הראשונה מצד אחד באמת קורים המון המון דברים, זאת אומרת גם הבנייה של מעבדה אגב לוקחת המון המון זמן, לא רק מבחינת הזמן שזה לוקח עד שזה קורה, זה גם זמן של ה-PI, של לבחור הכל, זה כמו לשפץ בית, שזה לוקח הרבה יותר זמן ממה שחושבים, כי צריך לבחור איזה ערכים רוצים לאמבטיה, אז גם כאילו צריך לבחור כל דבר במעבדה, זה לוקח המון זמן, להתחיל לחשוב איזה מין מערך רוצים לנהל עם הסטודנטים, זאת אומרת, מה רוצים שצריך לדבר עליהם, שכל אחד יעשה, אבל איך רוצים לנהל את הדבר הזה שהוא קבוצה. וגם עד שמתאפסים, עד שמבינים קצת מה קורה. אז השנה הראשונה, בגדול, לא מתקדמים בכלל, וזה בסדר. לא אמורים לצפות שיקרה משהו פרודוקטיבי מאוד בשנה הראשונה, למרות שכאילו מתבשלים הרבה דברים. ואז השנה השנייה היא קצת יותר מן שנה של התכנסות, של גיבוש המעבדה והצורות עבודה והאינטראקציות והמין פרוטוקולים של איך דברים קורים, כי לא פרוטוקולים רשמיים אפילו, סתם מין כזה מין שגרה. אז הייתי אומרת שנה רק בשביל להבין מה מימום, ואז עוד שנה כדי להתחיל באמת לעשות משהו. אוקיי, אז לגבי הסטודנטים, מצד אחד כל מה שאמרתי קודם נכון גם כאן, זאת אומרת צריך לעזור לסטודנטים להגדיר יעדים ספציפיים לפרויקטים שלהם, ויעדים טובים, ויעדים שהם actionable וריאליסטיים וסמארטיז וכל האקרונימים שרוצים. צריך לדבר איתם על time management strategies, בגלל שהם לא יודעים, הם גם לא יודעים לנהל זמן, זאת אומרת אף אחד לא יודע לנהל זמן, אז אפשר לעזור להם. זה מה שאמרתי קודם, של מבחינת החלוקה של הפרויקטים, אז זה משהו שצריך לחשוב על הניהול סיכונים פר סטודנט, כי בסופו של דבר כל סטודנט צריך לצאת עם דוקטורט או מאסטר או משהו, צריך לצאת עם פרויקט שיצא ממנו משהו, אז צריך לדאוג שזה הכל קורה כמו שצריך. ואחד הדברים הכי מרכזיים לסטודנטים זה מוטיבציה, כי בסופו של דבר יש לכאורה סוג של יחסי עובד מעביד בין ה-PI לסטודנטים, אבל בעצם לא. זאת אומרת, בעצם זה מאוד מאוד שונה מהתעשייה או מכל מקום אחר, כי יש הרבה יותר שותפות אינטרסים בין ה-PI לסטודנט מאשר בתעשייה. זאת אומרת, אם אני עובדת בשביל חברה, לא בכך מאוד אכפת לי אם היא תצליח או לא תצליח, אבל כשאני עובדת בשביל דוקטורנט או פוסט, אז זה הדוקטורט שלו, שלה, זה הפוסט שלה, כן? זאת אומרת, להם יש אינטרס אינרנטי שזה יצליח לפחות כמו של ה-PI. אבל מוטיבציה זה דבר נורא נורא מוזר, לפעמים קשה להבין איך לייצר מוטיבציה. אבל מוטיבציה זה הדבר המרכזי, בזה שיהיו סטודנטים, גם שהמעבדה תהיה שמחה ויהיה כיף לבוא, גם שהיא תהיה פרודוקטיבית, גם שדברים יקרו כמו שאתם רוצים, שלא יהיו ריביים או כל מיני אינטראקציות לא נעימות בתוך המעבדה. וכל הדברים שאמרתי קודם, זה הכל דברים שמשפיעים על מוטיבציה. אז למשל, זה שיש, עדיין לא נזכרתי במילה ל-responsibilities, תחומי אחריות. שזה שיש תחומי אחריות וגבולות ברורים בין הפרויקטים, זה דבר נורא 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 חשוב, בגלל שצריך לבדוק שהסטודנטים לא דורכים אחד לשני, שהם לא מרגישים שהם דורכים אחד לשני. שאם רוצים סביבה שהיא קולבורטיבית, שתפנית. שיתופית. לא, אבל זה גם, כן. אז הסטודנטים צריכים להרגיש מאוד בטוחים במקום שלהם בפרויקט. הם צריכים להרגיש שאף אחד לא לוקח להם משהו. שהם יכולים לדבר ולשתף ולהתייעץ, וזה לא יבוא על חשבונם. שזה לא יפגע בהם בשום צורה. והסביבה השיתופית הזאת היא כל כך כל כך חשובה, גם לאווירה במעבדה וגם למדע. זה ממש, ואני ראיתי מעבדות, ועכשיו אני מדברת יותר מהניסיון שלי בתור דוקטורנטית ופוסטית, ראיתי מעבדות נפלאות, אני זכיתי להיות בשתי מעבדות נפלאות, גם בדוקטורט וגם בפוסט, שהייתה אווירה נהדרת, וכולם שיתפו אחד השניים בהכל, ודיברנו והתייעצנו והיה נהדר, ומעבדות אחרות שאת מסתכלת סטודנטים,
אחד אחד הם אחלה כולם, זה לא שיהיה שם איזה מישהו בעייתי, הסטודנטים הם אחלה, אבל משהו באווירה במעבדה פשוט לא עובד, וסטודנטים לא רוצים לדבר אחד עם השני, הם כל הזמן מרגישים שיכול להיות שיגנבו להם או יקרו להם, הם מרגישים שהם צריכים לדאוג לפרויקט שלהם, וזה מאוד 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 הרסני. אז יש דברים פרקטיים שאפשר לעשות, למשל, אם יש פרויקטים משתפים, כמה שיותר מהר לדבר על authorship, מי מקבל מה, איזה חלק של הפרויקט שייך למי, איזה קרדיט מקבלים. אבל צריך גם לדבר על זה, שאנחנו רוצים סביבה שיתופית, שסביבה שיתופית היא טובה, שאתם בתור PIs תתגמלו שיתופי פעולה, ושזה לא יבוא אחד על חשבון השני, ושאתם שומרים עליהם, שאתם שומרים על הגבולות שלהם, שאתם תדאגו שאם יש פרויקט שהוא של מישהו, אז אף אחד לא ייקח לו אותו. כי יש מעבדות שמכירה בעיקר בתור מעבדות פוסט גדולות בארצות הברית, שיש ממש אידיאולוגיה הפוכה, ש-PI נותן לכמה פוסטים את אותו פרויקט, ומי שיגיע קודם, אז זה שלו. ואני יודעת שזה משהו שקיים, זה נראה לי נורא והיום, כאילו זה, אני לא מבינה איך זה עוזר למישהו חוץ מאולי ל-PI, אני לא בטוחה, אבל גם של ה-PI, אני חושבת שזה באמת מאוד הרסני. אז, וזה מאוד מאוד משפיע על המוטיבציה של הסטודנטים. ואחד הדברים הכי חשובים זה איך גורמים לסטודנטים להרגיש שזה הפרויקט שלהם. סליחה, אני שוב אנסה להחזיר את הקול שלי. אז אחד הדברים גם שאני לקחתי מהמנטורים שלי בדוקטורט ובפוסט, זה לנסות להתייחס לסטודנטים לא בתור, הם לא עובדים שלך. הם קולגות צעירות, קולגות בהכשרה. שזה אומר שהם מקשיבים להם, מקשיבים להם באמת, מקשיבים להם בסקרנות. המנחה שלי בדוקטורט תמיד היה אומר שהרעיונות הכי טובים מגיעים מהסטודנטים, ואני חושבת שזה נכון, וזה מאוד יכול להיות נכון. זאת אומרת, אנחנו לוקחים כאן אנשים שהם חלקם מבריקים, חלקם יגדלו להיות PIs, וכולם יש להם הרבה רעיונות, וזה שווה להקשיב להם. ואפשר לתת להם להתנסות. גם בשביל שיתנסו, אפילו אם אתם בטוחים שזה לא יצליח. וגם כולה זה בכל זאת כן יצליח. אבל התחושה הזאת היא שזה לא שאומרים להם מה לעשות, והם מיישמים את הוויז'ן שלך, אלא שלהם יש וויז'ן משל עצמם, והם יכולים לנסות לבנות אותו וליישם אותו, הוא מאוד מרכזי לתחושת המוטיבציה שלהם. אבל שוב, עד גבול מסוים, כי בכל זאת חלק מהתפקיד של ה-PI זה to guide את הסטודנטים. אז אם הם הולכים לכיוון שהוא גם ייקח המון נשאב המון המון זמן, וגם הוא בבירור לא הולך לעבוד, והוא גם אולי לא קונספטואלית נכון, אז זה כן התפקיד של ה-PI להסיט אותם למסלול הנכון. אבל שוב, יש כאן איזשהו בלנס שצריך למצוא בין מצד אחד לעזור להם להגיע לדרך הנכונה, ומצד שני לתת להם למצוא את הדרך של עצמם. וברגע שעושים את זה, אז מאפשרים להם עצמאות, אז זה נהיה מכפיל כוח, זה לא שעכשיו אני צריכה לחשוב לבד על כל הרעיונות, והם רק עושים את מה שאני אומרת להם. יש להם לבד רעיונות, ופרויקטים שהם מציעים לבד, וזה... אני בעצמי לבד לא הייתי מגיעה לכל הדברים האלה. אז זה מאוד מתגמל גם בשביל ה-PI. תמיד לתת קרדיט, זה נורא נורא חשוב, זה נשמע טריוויאלי, אבל זה לא תמיד טריוויאלי. זה גם... יש... זה יושב על איזושהי נקודה שהיא גם קשה קצת מעבר בין פוסט-דוק ל-PI, שבתור פוסט-דוק זה באמת הפרויקט הוא שלי, הוא ממש שלי, שלי שלי, והכל, אני שולטת בו על הכל, ובתור PI אז יש איזשהו ויתור על, על, על סמכויות, ויתור על אחריות, שהוא לא קל, הוא אפילו לפעמים מאוד קשה, גם צריך לסמוך על אנשים אחרים, שהם יעשו דברים כמו שצריך, וגם צריך לוותר על... על חלק מתחושת הבעלות שלך על הפרויקט. אז זאת נקודה. ועוד דבר, לא, והדבר הנכון, כשמנסים לחלק פרויקטים לסטודנטים, זה ידאוג... ידאוג שזה מתאים לסטודנט, מבחינת היכולות, מבחינת היכולות הטכניות, מבחינת מה מעניין אותם, שזה מביא אותי לנקודה האחרונה כאן, של איך משלבים את, את מה שמעניין את הסטודנטים עם מה שאת רוצה בתור ראש מעבדה. אז קודם כל, וזה גם כאילו טריוויאלי אבל לא תמיד,
עד כמה שניתן, אנחנו רוצים שהסטודנטים יתלהבו מהפרויקטים שלהם. עכשיו, לפעמים יש דברים טכניים שצריך לעשות, שהם לא מלהיבים. אבל אפילו אז, שיהיה ברור בשביל מה זה. שהדבר הטכני הלא מלהיב הזה הוא בשביל, הוא משרת איזושהי מטרה אחרת שהיא כן מלהיבה. הכי טוב זה אם סטודנטים יכולים לעבוד על פרויקטים שהם מרגישים שהיה הרעיון שלהם. עכשיו, בין אם זה באמת היה הרעיון שלהם, ובין אם זה ביחד הגעתם לאיזשהו משהו, אז זה טוב שהם ירגישו שזה היה הרעיון שלהם, שזה הגיע מהם, שזה מאוד עוזר להרגיש בעדות לפרויקט, ואפשר ללכת איתם. אם הם מציעים משהו, וזה בסדר, אז אפשר ללכת איתם. אבל אם הם מציעים משהו, וזה ממש לא מעניין אתכם, נשתה עוד מים. אם הם מציעים משהו, זה ממש לא מעניין אתכם, אז זה לא תמיד רעיון טוב ללכת לזה, כי ראיתי את זה גם כן כמה פעמים קורה, וזה לא נגמר טוב. כשיש פרויקט שה-API ממש לא מעוניין בו, זה בדרך כלל לא נגמר טוב. גם זה נקודה שהיא דחורה טריוויאלית, אבל היא לא, כי כמו עם ילדים, יש את הילד שאוהבים יותר, יש את הפרויקט שאוהבים יותר, יש את הסטודנט שאוהבים יותר, ואי אפשר להימנע מזה. וזה מאוד קשה. כן, טוב. גם כמעט סיימתי. סליחה. זה מאוד קשה לא להחצין את זה, כמו שלא עושים לב, מי אתה הכי אוהבת, מה הפרויקט שאת הכי אוהבת. אבל צריך להשתדל. זהו, וזה הנקודה האחרונה. הכל לוקח הרבה יותר זמן מה שהם מצפים. זה כל כך נכון ששמתי לכם inspiration quote שאומר את זה. זה תמיד, זה כאילו מקלישתי, אבל זה ממש נכון. הכל לוקח הרבה יותר זמן. זה לוקח יותר זמן מהיותר זמן שחשבתם שזה ייקח. זה פשוט אקסיומה, וככה זה. זה מתסכל לא רק בשבילנו, זה מתסכל גם לסטודנטים. ובעיקר סטודנטים מתחילים, הרבה פעמים לא יודעים כמה זה נכון. כמה זה נכון שהכל לוקח הרבה יותר זמן. הם גם לא יודעים כמה ההתקדמות היא לא לינארית. אז צריך לנסות להסביר להם, צריך לנסות לעזור להם, לנהל את התסכול שלהם. כי הרבה מהעבודה מול סטודנטים ובניהול הפרויקטים של הסטודנטים זה לעזור להם לנהל את הפרויקט ולעזור להם לנהל את עצמם. והתסכול הזה שדברים לא מתקדמים ולא הולכים, זה מאוד מאוד קשה. אז אחד התפקידים שלנו זה לעזור להם לנהל את זה. ולכל סטודנט יתאים משהו אחר. זהו, ורק לסיום, תחשבו, דברים לא יעבדו כמו שאתם מתכננים. אף פעם צריך לדעת את זה ולהיות מוכנים להשתנות ו-to improvise, ואנחנו לומדים על הדרך. אז תהליך למידה הוא ארוך, הוא לוקח זמן, הוא לוקח שנים, אבל משתפרים לאט לאט. זהו, וזאת הקבוצה הנהדרת שלי, ותודה לכולכם, ואני מצטערת שאני משתנקת כאן באמצע כזה, אבל זהו, תודה רבה. תודה רבה, מיכל. היה אושפיזין מצוין לסוכות. אני ממליצה שתיכנסי ישר למיטה, מה שנקרא בדוך למיטה. אורית, אירי, תודה גם לך, ולילה טוב ובוקר טוב, ותודה שהצטרפתם. תודה רבה. תודה רבה לכולם על ההשתתפות. אנחנו נתראה בעוד שבועיים בוובינר נוסף בסדרה בנושא הוראה עם דוקטור דני בן-צבי מהאוניברסיטה העברית. אם אתם גרים בחוף המזרחי, אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אלינו בסוף החודש לאחד משלושת האירועים שלנו, עם נציגים בכירים מאוניברסיטת בן גוריון, מכון ויצמן והטכניון, שיציגו את התקנים הפתוחים, יציעו טיפים לכתיבת אפליקציה מנצחת, ויערכו רעיונות אישיים למי שמעוניין. אנחנו מצרפים עכשיו לינק בתגובות. תודה לך, לינה, ותודה למכון צוקרמן על התמיכה המתמשכת. תודה לדוקטור מיכל רמות, היה מאוד מעניין. ותודה לדוקטור עירית מילר על ההנחיה וההובלה. נתראה בעוד שבועיים, שיהיה חג שמח. חג שמח. זה חג שמח.